אוקיי, עכשיו זה משהו שנאמר הרבה פעמים, אבל לא רע להגיד אותו עוד פעם. יש יתרונות בלהגיד אותו עוד פעם. עכשיו הנושא הוא כזה. איך בן אדם יכול לדעת שהוא מתקדם? יש שאלה, אבל איך אני יכול לדעת שאני מתקדם? אני מתקדם, אני לא מתקדם, כן מתקדם, אני מתמיד, אני בכיוון הנכון, לא בכיוון הנכון. אז יש תשובה שאומרת שאי אפשר לדעת באופן מוחלט, רק כשתגיע לסוף תדע וכו' וכו' וכו'. אף על פי כן באופן יחסי, יש גם תשובה איך אתה יכול לדעת שאתה מתקדם. מה התשובה היחסית אומרת? איך תדע שאתה מתקדם? איך בן אדם נגיד יכול לדעת שהוא מתקדם ביישום העצות? מקרה מסוים, פעם, היה לך, הגבת ככה? אולי זה באופן אקראי אתה מגיב אחרת. אבל פעם לא אהבת, פעם לא אהבת שקר, עכשיו אתה אוהב מזגן. מה זאת אומרת? אני צריך תשובה יותר... יש מדד. המדד הוא... מה המדד? נגיד בן אדם רוצה לדעת מה? שכל. נכון, המדד זה השכל. השאלה היא זה כמה שכל יש לך בראש. תכף נסביר איך אתה יכול לדעת כמה שכל יש לך בראש. ומה ההגדרה של שכל? כן, לשקול אותו, יש מדד, יש משקל לשכל. אגיד לך מה המשקל ואיך מודדים. אם אתה רוצה לדעת אם התקדמת ב- לבדוק מה המהות, ב- לבדוק מה ההפך, ב- להטיל ספק, ב- להיצמד לאמת, ב- מה שזה לא יהיה, אתה רוצה כמה התקדמת, תבדוק כמה שכל יש לך שלא לך פעם. מה זה אומר שכל? שכל זה אומר שמביאים לך טענה, תוך כמה זמן אתה יכול למצוא את כל הנחות היסוד שלה. כשמצאת את הנחות היסוד שלה, תוך כמה זמן על השעון אתה יכול למצוא את הנחות היסוד של הנחות היסוד שלה. כשמביאים לך דבר, תוך כמה זמן אתה יכול לבדוק, אתה יכול לגלות אם הוא אפשר או מחויב. מביאים לך משהו, תוך כמה זמן אתה מוצא את ההפך שלו. מביאים לך אירוע, תוך כמה שניות אתה מוצא את הסיבות האפשריות שגרמו לו לקרות. מביאים לך איזה רעיון, תוך כמה שניות אתה ישר יכול להפוך את זה. ישר, וכמה היבטים אתה רואה הפוכים של זה. מישהו אומר טענה, תוך כמה שניות אתה גם רואה שזה לא מחויב, גם זה לא מחויב כי ככה ולא מחויב כי ככה ולא מחויב ככה, כי כבר פירקת את כל ההנחות יסוד, וכל ההנחות יסוד ולכן ההנחות יסוד, והנה לא מחויב ולא מחויב, וכבר מצאת את כל ההיפוכים של הכל, וכבר ידעת גם להלביש לו את זה בדוגמאות. זה נקרא שכל. יש לך את זה, אבל אתה נכון. אין לך את זה, תחזור לבית ספר, כיתה א', או תמשיך לרוץ. אתה עכשיו שמח, נכון? לא, לא שמח, אני... תתי לספק מה שאמרתי. תתי לספק, סבבה. מה אמרתי בהתחלה לפני שאמרתי את זה? לפני שאתחלתי להגיד את זה, מה אמרתי? שבאופן מוחלט אפשר להגיד שאתה לא יכול לדעת, ומי אמר שזה נכון, מסיפורים, אתה תספק עוד לפני שאמרתי. זה כאילו נראה לי איך תדע שאתה מיישם, על ידי זה שאתה מיישם. לא, זה לא נכון. כי איך שגדרת שכל, זה בעצם היישום, זה לזה שאתה מתספק. לא, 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 אני אומר שנכון שמה שאמרתי זה נגזרת של היישום. מחויב שאם אתה כל יום אלף פעם תטיל ספק, אז אתה מהר מאוד, אתה תוכל לגלות יותר מהר, אתה נכון תסוד, זה נכון. וזה באמת הוכחה שעשית את זה. זה כל מה שאמרתי. זה בדיוק מה שאמרתי. כי זה מחויב. כי אם באמת, כי אם כל יום שאלת אלף פעמים אם זה מחויב או אפשרי, וכל יום שאלת פעמים האם זה מחייב את זה או לא, והאם זה וכו' וכו', אז מחויב שגם יש לך יותר שכל. מה שאמרת זה, איך תדע אם אתה מיישם? יש לך שכל, איך אתה יודע אם יש לך שכל ואתה מיישם? זה כאילו... מה? לא, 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 אני לא אמרתי את זה. זה מה שאתה שמעת אותי להגיד. אני אמרתי לפי דוגמה הזמן, מהירות. אם אני אומר, תגיד, אני מיכל בכיוון, אני מיכל מתקדם, תשובה. בוא תיקח נגיד סיטואציה שיש לך היום, סיטואציה שאתה לך פעם. פעם ששמעת את זה, תוך כמה זמן היה לוקח לך לראות אם זה נכון, לא נכון, מחויב אפשרי. היום אתה עושה את זה יותר מיפה, אתה מתקדם. עברה שנה, אתה באופן איך שאתה חווה את עצמך, אתה בשנה הזאת מבין יותר מהר דברים, אם אתה אומר שלא, אז כנראה שלא יישמת, כנראה שאתה תקוע. זה כל מה שאני רוצה לתת אינדיקטור, כי לפעמים בן אומר, אני בכלל בכיוון, אני... אדוני, גם אם אתה חושב שאתה לא בכיוון, אתה, נגיד, קח אותך דוגמה. נגיד שיש לך איזה רצון, שאתה מנסה לחקור אותו ונתקעת. אתה יכול להיות תקוע אליו עכשיו שנה, נגיד. ואת אומר, רגע, התקדמתי בשנה הזאת או לא? תשובה, בשאר התחומים, עכשיו סתם יזרקו לך משפט. אתה יותר מהר תמצא את ההיפוכים שלו? אם כן, זה אומר שבבחינתי התקדמת. תסתכל, אתה לדוגמה, נגיד, יש לך רצון, למה אני רוצה, תשאל אצלך, למה אני רוצה אותו? מבחינתי, אם אתה כל יום שלוש שעות יושב, למה אני רוצה את הרצון הזה, מחויב המציאות, שבתחומים אחרים בחיים שלך, אתה יותר מהר תקלוט את ההנחות יסוד, וכו' וכו' וכו'. וזה סימן עבורך שהתקדמת בחקירה שלך פה, כי השכל גדל, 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 גדל.
אתה מבין מה אני אומר? כי בסופו של דבר, מה שהוא תיאר קודם, בהתחלה, שהוא חוקר איזה נושא, את הרצון שלו, זה חדר כושר של השכל. כמו שבנם בא וכל היום מרים משקולות, הוא כל היום מפתח את השכל. מה זה נותן לבנם שמפתח את השכל? שאחר כך הוא יכול לשלוט ברגשות שלו, שהן תוצאה של המחשבות. הרגשות הן תוצאה של מחשבות. אם תהיו מסוגל לשלוט במחשבות, הם מסוגל לשלוט ברגשות שנגזרות במחשבות, על המציאות הפירושים. זה האוטפוט הסופי בסופו של דבר. אבל אתה רוצה לדעת אם התקדמת או לא, זה המבחן. כי יש אנשים, אני אחזור רגע כמו שאמרתי קודם בהקשר הקודם, שאומרים אני כבר שנים לומד וסיפורים עניינים, אבל מאחר שהם גם לא מיישמים, אז גם השכל שלהם לא מתקדם. אז הוא אומר, לא כזה, תסביר לי ככה וככה, לא מבין. מה הוא התכוון, לא מבין. מה זה רצה, לא מבין. מה הוא אמר, לא מבין. מה ההפך, לא מבין. למה זה מחב, לא מבין. לא מבינים כלום. למה? כי הם רק למדו, אבל לא יישמו, כי אם יישמת חב שיש לך את השכל. זה הסיפור. מה אתה אומר? יש... לאיזה קאט אתה שייך? לא, אז כל פעם באחד הווידאוים שמעתי שרבי נחמן אמר שהתרחקות זה גם התקרבות. יש משהו כזה. ואני פשוט קיבלתי... תסביר לך בפשוט מה הוא מתכוון. לפעמים אתה מרגיש שאתה מתרחק, שזה אומר שאתה כבר מרוב מחשבות, אתה מתחיל להתבלבל לגמרי, אתה כבר לא יודע מה האמת. זה בכלל בגלל שאתה מתקרב, כי האמת זה שני הפכים ביחד. אם אתה תהיה מולבל עוד קצת, אתה סיימת את המשחק. אתה צריך עוד טיפה להיות בטוח ששניהם נכונים ולהרגיש שאתה משתגע, ואז להצליח להשתגע וזהו. זה ההפך של מה שאמרת לפני זה? לא, זה לא קשור בכלל. אתה צריך לעשות את הבדיקות האלה בכלל. אם לוקחים את הפסוק הזה, זה לא משנה. באמת מסוים לא צריך כלום, והכל בסדר והכל מושלם, אין הבדל. באופן יחסי, בהנחה שיש לך שאלה האם התקדמתי או לא, בהנחה שאתה רוצה לדעת אם השכן שלך התקדם או לא, בהנחה שמישהו אומר לך, אתה יודע, אני התקדמתי, למדתי, לא למדתי, תבדוק, אדוני, הוא מביא לי היפוכים, הוא יודע לפרק הנחות יסוד, יודע שישר למצוא את זה, אם לא, הוא יכול לספר לי מה שהוא רוצה. אם כן, יש על מה לדבר. האם חייב לבדוק את זה? לא, אתה לא רוצה לבדוק את זה, נתתי פרספקטיבה איך לבדוק. רק כדי לבדוק את זה, אתה צריך שיהיה לך שכל. אבל לפעמים אתה מספיק פיקח לדעת שאתה לא משאין לך שכל. לפחות יש לך טיפה שכל להבין שאין לך שכל. גם זה יתרון. הבנו?